מי ששם לב, אז הקטע הזה עכשיו ממש תפס. הוא כבר הרבה זמן בחוץ, הלהיט הזה של בר צברי, שהפיק מתן דרור. אז בואו נראה איך עשיתי את הרימייק הזה. אז דבר ראשון, לקחתי פריסט של אדיקטיב דראמס, ובניתי את התופים. מתחתם שמתי ריידים ואיזשהו לופ של טמבורין. ונצרף גם את הפיל ההתחלתי. יש לנו פה גיטרה מקונטקט, גיטרה כזאת שנשמעת ככה. מעליה יש לנו שתי חשמליות. יש לנו איזשהו ליד גיטרה נמוך במיקס. לקחתי איזשהו בס פשוט, קימפרסתי אותו עם CLA 3 וקצת סייד צ'יין של טראק ספייסר. מה ככה? ועשיתי איזשהו ווקל שהיא שמה כמה שיותר קרוב. אלך ילדה מטורפת, הייתי נגנב מהחופש שלך, עשינו לילות שהספיק מהשקל רק לי ולך. ואחרון יש לנו פה ליד שנשמע ככה. ובכולל יש לנו את כל זה. ירדנו לשבע